זה נראה כאילו תמציא ריקודי שלך, אור. זה הזכיר קצת את פרילה. איך עושים דבר כזה? אני מת על זה שהוא עושה את זה כמו... שבהתחלה הם עושים כזה ככה כזה, הם כאילו עם פרצוף תמים ומסתכל על צדדים, אז עושים כזה. נכון, אוהב את זה בהתחלה. ראית מה הוא עושה? אבל גם יכול לעשות... כל הגוף על המרפק. אה, זה על המרפק? כן? קרי? זה כמו אולימפיאדה. זה כמו במייקל ג'קסון. לא נעים שירה מצלם אותנו מהצד, בזמנים שאנחנו מתלהבים. עכשיו שירה מצלמת. וואי וואי. מה זה? הנה, הנה, את החלק הזה ניסיתי לראות. אתה ראית את המם שעשו על מגדל פיצה, שמול שכאילו...